אנחנו פה ברצועה עם הלוחמים הגיבורים שלנו. אנחנו עושים כל מאמץ להחזיר את חטופינו, ובסופו של דבר נחזיר את כולם. יש לנו 3 יעדים במלחמה הזאת: לחסל את החמאס, להחזיר את כל חטופינו, ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות איום למדינת ישראל. ואני פה להגיד לחברים כאן, ללוחמים כאן, שאומרים לי את אותם הדברים, ואני חוזר ואומר את זה לכם, אזרחי ישראל. אנחנו ממשיכים עד הסוף, עד הניצחון. שום דבר לא יעצור אותנו. ואנחנו משוכנעים שיש לנו את הכוח, את העוצמה, את הרצון והנחישות להשיג את כל יעדי המלחמה. וכך נעשה. הייתי שם למעלה, על הקיר, ישבתי עם סגן הרמטכ"ל, עם המפקדים, ועל הקיר היה כתוב, עם ישראל חי. אז עם ישראל חי, ועם ישראל גם מנצח. בזכותכם, בזכותכם. תודה לכם. תן לנו עד הסוף. תודה לכם. עוד מתנשאים לארץ. תודה. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות, ויש תוצאות. גם את זה, גם את זה. אנחנו כל פעם מפקד. אני פה בגלל ישראל, נכון? אני אומר לך, כמו שאמרתי לביידן, אנחנו הולכים לעשות את זה, להשלים את זה, שלא יהיה לאף אחד ספק. לא מבחינת רק הכוונה, אלא גם היכולת. אני מאמין בכם, גאה בכם. תודה רבה. אנשים אזרחים התנדבו כולם ובאו ביחד איתנו לעשות. תודה חבר'ה. תודה רבה. אני לא יכול לנופף בבית עדיין. איפה אתה? נראה, משפחת קרנאווי. משפחת קרנאווי? כן. אני מוניר רוזן. שלום. ידידי היקר. שמח לראות אותך.